שלום, אני דביר קפלן, אני מורה בישראל. אני לפני כן יומיים שלושה. אני לפני יומיים שלושה ניסיתי לבנות שיעור על שואה, אני מלמד על שואה, על אונייה סנט לואיס מגיעה לחופי קובה, עוצרים אותה בשער. מזכיר לכם משהו מהימים האחרונים, עוצרים פליטים ליד גדר, משהו כזה, אני צריך לבנות מערך שיעור חדש, אוקיי? עכשיו, כדי לבנות מערך שיעור צריך זמן, זמן. יש לי 6 מערכים ביום בערך לבנות, יש לי 18 מערכים. לא, למה? אני 28 שעות, יש לי יותר מזה. יש לי המון מערכים לבנות בשבוע. יש לי תלמידים בהפסקות, יש לי המון המון דברים. מה יוצא בסופו של דבר שאני בונה את המערך שיעור? שיעור משעמם. תוצר דל מאוד. אין לי שכלול, אין לי חדשנות. יש חשיבה ורמה פדגוגית מאוד מאוד נמוכה. אבל אני רוצה לעשות משהו אחר, אבל בסופו של דבר נוצר סיוט לתלמיד, סיוט למורה, זה הסיפור של מערכת החינוך בישראל. איך אני אבוא ולפתור את זה? איך אני אבוא ולפתור את הקיבעון הפדגוגי ואת בעיית הזמן? אנחנו מציעים עכשיו את הפתרון, תקשיבו ואחר כך תקשיבו. אז אנחנו בנינו את ארסל, שזה בעצם פלטפורמה וובית, דינמית ושיתופית ליצירת מערכי שיעור. הליבה של המערכת היא מעין תוכנה שמסייעת למורה לבנות מערך שיעור, ותכף נדגים כבר איך התחלנו לבנות אותה. בעצם יש סל של כל מיני מתודיות, מתודולוגיות חינוכיות שמאפשרות למורה לבנות מערך שיעור שהוא הרבה יותר מעניין. כל מערך שיעור שמיוצר במערכת שלנו בעצם נכנס לתוך מאגר תכנים, כל מערך שיעור נשמר במערכת ואפשר להשתמש בו. זאת אומרת, נוצר מאגר תכנים איכותיים, ומעבר לזה לכל מורה יש אפשרות לקחת מערך שיעור שמורה אחר יצר, וגם לקחת רכיבים, חלקים קטנים מתוך מערכי שיעור. כשמורה לקח מערך שיעור והשתמש בו בכיתה, קיימת לו אפשרות להערכה הדדית, הערכת עמיתים על מערך השיעור שנבנה, והנתונים האלה נשמרים במערכת, מערכי השיעור גם מוצגים לפי איכות מערך השיעור. המערכת מייצרת תוצרים משני סוגים, אחד תוצר למורה, מערך שיעור ארוך מלא מודפס שאיתו הוא מגיע לכיתה, עובר עליו דקה לפני, פלואו של מערך השיעור שאיתו עובדים מולך בשיעור, וכמובן סגירה של התוצרים, הכישורים שמשתמשים בהם, מציינים לך, צריך קריסטול ומספריים וכולי. תוצרים נוספים שהמערכת תדע לייצר בהמשך, זה מצגת דינמית, כבר מצגת מוכנה של מערך השיעור, דף עבודה לתלמיד, במידה והכנסת דיון, כל מיני דברים כאלה שנכנסים לתוך השיעור, נוצר דף לתלמיד, וכמובן שכל החומרים האלה יוצאים מהמערכת בפורמט שניתן להטמעה במערכות LMS. על היתרונות אני מדלג, תסתכלו מהר מהר, כי הרבה יותר מעניין את ההדגמה. אוקיי, עכשיו מערך שיעור לוקח בממוצע לבנות מינימום מערך שיעור איכותי שעתיים. נכון, 120 דקות, אני אומר לכם איך 2 דקות, אני אומר לכם מערך איכותי, חבל על הזמן, בואו נתחיל. אני מתחיל עם הפתיחה, נכון, אנחנו רוצים לפתוח שיעור, אין שום בעיה, אני בא, גורר, מזיז הפתיחה, בסדר, יש לי פתיחת שיעור. יש לי כבר הנחיות למורה אפילו המתחיל, איך לעשות את זה, אני לא רוצה, אני יכול פשוט למחוק אותם. אחרי הפתיחה אני רוצה, בואו נעבוד, מה הכי מעניין? סרט, תלמידים אוהבים לראות סרט. בואו נגרור סרט, אוקיי? בואו נזרוק את הסרט פנימה. עכשיו, יש סרט, אז חייב להיות דף צפייה. לבנות כל פעם את הדף צפייה מחדש? מה פתאום? יש לי דף צפייה, אני דרך אגב בסרט עצמו, המערכת אוטומטית ממליצה לי על סרטים שכבר דויגו כסרטים ששייכים לנושא הזה. אוטומטית, למה להתחיל לחפש ביוטיוב? שעות, עוד המורים ככה יושבים, מחפשים? לא, המערכת מוצאת את זה אוטומטית. עכשיו, יש לי שאלות קלאסיות לדף צפייה. נכון, השאלות הן קלאסיות, אבל אני רוצה להתאים את זה אליי. אז תוך 2 דקות. איזה 2 דקות? אמרנו 20 שניות. אני מוחק, מסדר, מוחק, מסדר, מוריד שאלה, מוסיף שאלה, מוריד השאלה הראשונה, אין כותרת לסרט. מוריד שם הסרט. למה צריך את שם הסרט, נכון? עכשיו, יש לי... אין שום בעיה. מה אני עושה? אני מוסיף דיון כיתתי, אוקיי? אני יכול לשנות אותו, להוסיף בפנים. אני רוצה להוסיף ערכים, להוריד ערכים, אין בעיה. אחרי זה מה שאני עושה, אני זורק פנימה את מה נשאר לי זמן? סיכום! בואו נזרוק את הסיכום פנימה, אוקיי? גם אותו אני יכול לשנות. ברגע שאני אעשה סיכום, אני אעשה שמור, אוקיי? אני יכול לפרסם את זה, בעצם ייצאו לי שתי אופציות. אני יכול להקפיס לי את הדף, אני יכול לעשות לתמיד את הדף. אם תחברו את זה ל-API'ים של כל מיני דברים, אתם לא, ולדברים דינמיים, אתם לא מבינים לאן אפשר להגיע. זה לא הדף המודפס, זה החזון שעומד מאחורי. ולכן המערכת בבסיסה תהיה פתוחה לכולם עם הפצה וחבירה למכללות.
להזין תכנים וליצור תכנים, ובעצם שירות פרימיומים מסוימים שיהיו בקצה עבור בתי ספר שיכולו לרכוש אותם, ויצירת חבילות לימודיות ממערכי השיעור. שלא זה דבר שאני אגיד קודם כל נראה שנגעתם בנקודה שהיא בעיה אמיתית ובאמת מרשים לראות כאורי והכל את הלחץ של המורים חושב גם מביא את זה לעידן חדש, אני כתלמיד זוכר כמה העתקתי שיעורים, אני חושב שזו הפלטפורמה הקלאסית למורים להכניס מערכת שיעורים. אני אגיד עוד משהו אחד בתור, אני חוזרת לתפקידי כאימא, אני רוצה שתבוא להיות המורים. אני רק יכול להגיד משהו בקשר להערה שלך, היה לנו את החשש שמדובר בהעתקה. לא שזה היבטים חיוביים. לא. לא רק שזה היבטים חיוביים, זה היבט... זה חיובי כל כך כי העתקה אומרת גם העתקה של ניסיון וברגע שאני מעתיק ניסיון ואני משכלל את זה בהתאם למה שאני רוצה אני מגיע לתוצר יותר גבוה נקרא לזה שיתוף אז אני נהיה חיובי והאנרגציה של מידע באמת מניסיון ומכל מיני כיוונים באמת יכולה לשכלל את הבידוד. אחד מהדברים שאנחנו משלבים, אחד מהדברים שאנחנו חושבים במערכת הזאת, זה באמת איזשהו דירוג איכותני של אותם מערכים על ידי המורים, ואז יש גם את הרצון של המורים להשתדל וליצור איזשהו משהו, כל עוד הוא לא פוגע באגו של המורים. הנקודה הזאת חושפת אבל את החולשה של המודל העסקי שלך, שהוא חסר שחר לפרטים. כלומר, אתם בעצם אומרים, כל מורה יתרום, כאשר תלמידים שיתפו פעולה כדי להעתיק מערכי שיעור וקורס, זה היה מתוך סולידריות עם עצמם ועם תלמידים אחרים. האפשרות שאנשים ישלמו מנוי ויחד עם זאת יתרמו מערכי שיעור בחינם בלי רבן יושר, נראית לי על פניי חלושה מאוד. המוטיבציה של המורה להזרים מערכי שיעור שהוא בנה שעתיים, כי אני דרכה, כל מערך שיעור, ואז לא לקבל את זה שום דבר, ומצד שני לשלם כדי שהוא יוכל למשוך מערכי שיעור אחרים, לא בישראל. אז אני אקדם את זה, זה לא ברור. כל פעם זה מבחינת למורה, המורה לא אמור לשלם. מי ישלם? ומי שישלם, כאילו הרעיון הוא דווקא בתי ספר או המועצות המקומיות, העיריות, תשלמנה, אבל לא על הבייסיק, אלא על תוצרים שהם מיוחדים, ובמה ליצור איזושהי מצגת פאורפוינט, לא משנה מה, פלאשי דינמי, מתוך החומרים שיצרתי כמורה, ואז זה